זקן המקובלים למעשה, החכם הישיש יצחק כדורי, שאנחנו כבר בפטירה שלו, הוציאו מקורביו 8 כרכים גדולים בקבלה וקראו לזה קדושת יצחק. קדושת יצחק. מישהו הביא לי את הספר הזה, מתנה 8 כרכים, מילה לא הבנתי בספר הזה, סתם יושב לי בספרייה ומעלה אבק. מאוד נחמד מצידו שהוא הביא לי את זה, very nice, אבל הספר הזה אין לו שום נפקא מינה הלכתית, כלום. כתוב שם כל מיני קמאות ושמות קדושים, כגון יציאה מבית האסורים. אתה יכול לצאת מבין האסורים, להגיד שם ולצאת מבית האסורים. למציאת חן, לנפילת אויביו, למציאת אישה. אחד הדברים הכי קשים בדור הזה, מציאת אישה. מישהו עכשיו במוסף אמר לי שהוא מחפש שידוך, אמרתי לו מה, לא מציעים לך? הוא אומר לי מציעים לי. מה, אמרתי לו, הם לא יפות, הם לא לטעמך? אומרים לי, הם נראות יפות מראה, אבל הבעיה גם בריאות בשר. זה מה שמציעים לי. צחקתי. שכל הספר הזה הוא לא פרקטי. למה? כי הרב העלים הרבה דברים שהיה צריך כדי שהספרים לא ייפלו בידיים הלא נכונות. נגיד הקמע הזה, הוא אומר לי, צריך לכתוב אותו רק בראש חודש, והקמע הזה כותבים אותו רק כשהירח מלא, וזה כותבים אותו רק בכוונה הזאת, ואת זה אתה צריך לטבול לפני שאתה כותב אותו, אם לא זה לא יעבוד, ואת זה אתה צריך ככה כל הקמעות. אז באמת בפרקטיקה אתה לא יכול לעשות כלום עם הספר הזה כדי שזה לא ייפול. אז למה הוא כתב אותו? כדי שזה לא ייפול בידיים הלא נכונות. הוא כתב אותו, מי שיודע, יודע. לילדים, למקובלים, לאלה מסביב, לאלה זה מועיל.